מי שבא, אני מודה מאוד למדברים, איך אני אחבור לזה. אני במיוחד, במיוחד מודה למארגנים, ולשני הסטודנטים, שאני לא פגשתי אותם, לא דיברתי איתם בטלפון, שעשו עבודה נורא נורא נחמדה, טובה, וגם מאוד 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 נחמדה, ונרגשת, ומאוד משמחים. אני התכוונתי, הכנתי נאום, שיגיד שאני מקבל בברכה גדולה את המחמאות, ואני מתכוונת לקבל בעין טובה, לא בגינה, אבל בעין טובה את הביקורת, אבל את הסיפה של הדברים אני לא יכולה להגיד, כי איכשהו בחרו את המרצים כך שהם לא ביקורות. יש לי, בתור בן אדם חשדן, יש לי סוסים גדולים בעניין הזה. אני לא אגיב על מה שדיברו גם אין לי מה להגיד, אבל אני רוצה להגיד משהו על ביוגרפיה. אני קיוויתי שהדיון היום יתמקד בביוגרפיה המשפטית. דיברו על זה, ולטעמי נכון לדבר על זה הרבה יותר. אני חושבת שהביוגרפיה של משפטנים, אני כעת חושבת על משפטנים בכירים, כי אסף צודק שזה לא מספיק. אני חושבת שביוגרפיות של משפטנים זה נכסי צאן ברזל בכל המובנים, במובן של קריאה, במובן של ידע, במובן של תרומה להשקפת העולם, וכמובן בתרומה להכרת ההיסטוריה. אני מוכן להגיד שיש לי התלבטות, יש ימים שאני חושבת שנורא נורא חשוב לתעד מה היה. יש ימים שאני חושבת שאין בזה טעם, כי הכל כל כך משתנה, וכל כך נעלם, וכל כך נוזל, שמי בכלל צריך, אבל כנראה לפי מה שאני עושה, אני מאמינה בסופו של דבר וכן לתעד וכן לעשות. מה שאני, המסר שהייתי רוצה למסור, שאני מאוד מקווה, מאוד מאוד מקווה, שאנשים יחלצו ויכתבו ביוגרפיות. אני, מכל מה שלמדתי בימי חלבי, למדתי שביוגרפיות זה דבר מאוד מאוד חשוב לכל מי שמאמין בהיסטוריה, לכל מי שמאמין בתרבות, לכל מי שמאמין בחברה. התחום, כמובן זה לא מוגבל למשפט, אבל במשפט זה מאוד, לעניות דעתי, מאוד חשוב. יש הרבה משפטנים, לא הרבה, אז לפחות כמה משפטנים, שראוי וצריך ומחויבים לכתוב עליהם ביוגרפיה לפני שהדברים ישקעו לחלוטין לתרום המשלט, כדי שיהיו ביוגרפיה, כדי שיהיו, כדי שמי שרוצה יקרא אותם, כדי שיום אחד יחזור אליהם. אז זה המסר שיש לי להגיד, תכתבו ביוגרפיה.